אוקיי, שלום לכולם, היום כאן נאור בסדרה חדשה של מדריכונים למיינקראפט. אוקיי, קודם כל נתחיל במדריכון הראשון שלנו. אני עומד לעלות היום עוד הרבה מדריכונים, אז תתעדכנו. נתחיל במדריכון הראשון שלנו. איך ליצור איש ברזל כמו שומר ברזל שיש בהרי NPC שהוא הורג זומבים, או איך ליצור איש שלג שהוא יורה כדורי שלג. אוקיי, קודם כל מתחילים בככה. בשביל איש ברזל צריך בלוקי ברזל, צריך 4 בלוקי ברזל, ובשביל איש שלג צריך 2 בלוקי שלג. נשים את זה ככה, למרות שזה קריאיטיב אז זה לא משנה. אוקיי, עכשיו אנחנו צריכים לשים את זה של הברזל בצורה כזאת. אוקיי, ואת השלג בצורה כזאת. אבל עכשיו מה עשינו? למה זה כבר לא הופך לאיש ברזל ולאיש שלג? אוקיי, אז בגלל זה צריך דלת. לכל אחד צריך דלת אחת. הנה תראו, יש איש ברזל. בבקשה. שמים דלת ובום. הנה יוצא. עכשיו תראו במה הם טובים. נגיד אני מזמן לכאן עכשיו זומבי. שימו לב, כולם תוקפים אותו. הוא תוקף אותו עם כדורי שלג, והאיש ברזל העיף אותו לפני רגע עם הכפות ידיים שלו. אוקיי? רוצים לראות עוד פעם? בבקשה. חכו שאם הוא ימות אז הם יסתכלו עליו. אוקיי, שימו לב, חכו. שכחתי להגיד לכם, האיש ברזל הוא מאוד חזק לעומת האיש שלג שהוא די חלש. סליחה, אני קצת מצונן היום. אני לא יודע למה דווקא היום החלטתי לפתוח ערוץ. טוב, לא נורא. הנה תראו עוד פעם. הנה ראיתם איך הוא העיף אותו? עד לכאן. עוד פעם בואו ננסה. בום, ראיתם? ככה הוא טוב. הוא טוב אם אתם רוצים, נגיד אם אתם ב-NPC, אני אראה לכם. אם אתם נגיד עכשיו ב-NPC, רוצים NPC, אז זה טוב אם אתם רוצים שאתם תהיו בבתים ואף זומבים לא יגיעו אליכם. הנה אני אראה לכם עכשיו. saving checks. סליחה, מה עשיתי? בטעות, סליחה אנשים. אוקיי. הנה, קודם כל כאן שטוח על יצירתי. אוקיי, עכשיו אני אראה לכם. נגיד עכשיו אתם ב-NPC באמצע עולם שטוח או באמצע survival, זה לא משנה. פתאום אתם קולטים מיליון זומבים מסביבכם בלילה. מה אתם תעשו? כדאי לכם לשגר כמה אנשי ברזל. למה אנשי שלג אמנם הם כמו אנשי ברזל רק שהם חלשים יותר, אבל הם יכולים לפגוע מרחוק. אם אתם רוצים שיהיו לכם, נגיד אנשי שלג זה טוב בצורה אם הם יהיו ככה זה טוב, נגיד. גם זה לא כל כך טוב, אבל עדיין זה לפחות די בסדר, כי הוא יכול לצלוף מפה ולא יפגעו בו זומבים ודברים כאלה.
אבל הוא ייפול. בגלל זה גם עדיף לעשות ככה, אולי גם ככה להרחיב. עכשיו יש לו מקום כאן, הוא יכול לצלוף לכל הזומבים. אוקיי. אוקיי. בבקשה. הנה, עכשיו הוא יכול לצלוף בכל הזומבים, אבל נראה לי שהוא גם יכול לפגוע בכם. טוב, הנה ה-NPC. אמרתי לכם, לפעמים משתגרים כאן בקריאיטיב, משתגרים רוב ה-NPC במהירות. אוקיי, בעצם מה שאומר ברזל, תפקידו לארגן על ה-NPC מכל הזומבים שלא יהרגו אותם. אוקיי? זה מה שנוטש עשה שיקולל. אז אוקיי, בואו נתחיל בלמנות כמה אנשי ברזל שיגנו על כל ה-X. סליחה. אוקיי, קודם כל נבנה באמצע העיר פה. אני בכוונה עושה ככה, אל תשאלו אותי למה. אתם תראו אחרי זה. לא מספיק, שנייה. הנה, עכשיו תראו מה אני עושה פשוט. אם אני אעשה כאן, אני יכול פשוט ככה. והנה עוד אחד ברצף. עכשיו יש לנו שומרים לכל ה-NPC village. לא צריך יותר מדי, למה הם חזקים בכל וכל. נגיד אתם עכשיו רוצים לגור בבית הזה, בכיף שלכם, פתאום אתם קולטים מיליון זומבים בעיר, מה אתם עושים? עדיף לכם ליצור איירון גולם. טוב, אז תודה אנשים, שיהיה לכם המשך יום נעים. אני אולי אוציא היום עוד כמה סרטונים. ביי.